כן, בתרגיל הזה נתונה לנו הפונקציה הזו, שזה מייצגת פרבולה, ואומרים לנו היכן היא חותכת את ציר ה-X והיכן את ציר ה-Y. אז ככלל תדעו שחיתוך עם ציר X, תמיד באותה נקודה של החיתוך עם הציר X, ה-Y יהיה שווה ל-0. ובחיתוך עם ציר ה-Y, ה-X יהיה 0. וזה נכון לגבי כל פונקציה, אם זה משוואת ישר, אם זה פרבולה, משוואה ריבועית, לכל פונקציה. חיתוך עם ציר X, ה-Y שווה 0, חיתוך עם ציר Y, ה-X שווה 0. כי זה נראה ככה. אתם רואים פה לדוגמה חיתוך עם ציר X. מה ה-Y? אני הולך 0. חיתוך עם ציר X, מה ה-Y? הוא 0. זה חיתוך עם ציר Y. אני הולך לציר X, כמה הוא 0. אז זה כלל, והוא טוב לגבי כל פונקציה, לאו דווקא פרבולה ולאו דווקא משוואה ריבועית. אז בואו נראה, ככה נראה את הפונקציה A, המקדם של X בריבוע זה 4, B זה 3 ו-C זה מינוס 10. חיתוך עם ציר X, כמו שאמרנו, Y שווה 0 בנקודה הזו. אז הולכים לפונקציה ובמקום Y כותבים 0, כי ה-Y בנקודה הזו הוא 0. נפתור את זה כמשוואה ריבועית, נציב, יש לנו A, B, C, נציב את זה במשוואה ריבועית, פונקציית שורשים, לאט לאט בזהירות, וקיבלנו שני X'ים. מה זה אומר? זה אומר שאותה פונקציה חותכת את ציר ה-X בשתי נקודות, אחד במינוס 2 ואחד והשנייה באחת ורבע. כן? על ציר ה-X היא עוברת במינוס 2 וגם עוברת באחת ורבע. תכף נראה את הסרטוט ונראה איך זה נראה. אוקיי, אז יש שתי נקודות, x מינוס 2, כמה y? 0, כמו שאמרנו, y עם חיתוך עם ציר x הוא 0, והנקודה השנייה זה 1 ורבע, כמו שמצאנו פה, וה-y מהו? 0, כי זה חיתוך עם ציר ה-x. עכשיו, חיתוך עם ציר y הוא יותר קל. אמרנו, חיתוך עם ציר y, אז ה-x שווה 0. הולכים לפונקציה, ובמקום x נרשום 0. y שווה 4 כפול 0 בריבוע, פלוס 3 כפול 0, מינוס 10. בסך הכל, נקודת החיתוך עם ציר y, ה-y הוא מינוס 10, וה-x, כמו שאמרנו, הוא 0. פונקציה כזו נראית בערך, אני לא ניתחתי איך נמצא הקודקוד שלה, אבל הנה, זה חיתוך עם ציר x, רואים? קיבלנו שתי נקודות של חיתוך עם ציר ה-x, 1 ורבע ומינוס 2. אז הנה, 1 ורבע ומינוס 2. יש לה חיתוך עם ציר y בנקודה מינוס 10, אז הנה, סימנתי את הנקודה הזו, ובסך הכל הפונקציה נראית ככה. ככה יכולה לחתוך את ה-X בשתי נקודות, את ציר ה-Y לעולם, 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 היא לא תחתוך בשתי נקודות, רק בנקודה אחת. זה הכל. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה, שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אשמח לענות לכם על כל שאלה שתשאלו, מה שנראית לכם קשה, או מה שנראית לכם קלה מדי מכדי לשאול, אל תתביישו, תשאלו. דבר שני, אני אשמח אם תעשו שיתוף בפייסבוק או בכל דרך אחרת כדי לעזור להפיץ את האתר לכמה שיותר תלמידים. תודה ולהתראות. ביי.